היי חברים, אז היום אנחנו הולכים להפתיע 100 אנשים שאין להם שום מושג שאנחנו הגיע עד הסוכה שלהם לחלק את הסנסיישנל בורגר. ושתדעו לכם שבשבילי לחלק סנסיישנל זה ממש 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 לא פשוט. 3 שנים אני בעמותה הזאת ועדיין מסנג'רים אותי. סנסיישנל בורגר, 16 גרם חלבון ליחידה. יש לי יום מאוד ארוך, אבל זה לא שאני אבד את השפיות שלי או משהו. זה האנשים עפים בשיחה טלפון, כאילו אני אריאלה ממפעל הפיס. שירה? נוגה? דנה? דן? נופר? אתי? את יודעת למה אני מתקשר? אני רוצה לשמוע את זה. את זכית במארז של הסנסיישנל בורגר. יאללה, בוא נחלק חבילות. טל? היי, זכי במארז. יואו, איזה יופי, איזה מהמם. איזה יופי, זהו, שיגענו אותה מספיק. זכי במארז שלנו. איזה כיף. איזה כיף. היא מאושרת. ככה בן אדם מאושר מהסנסיישונל. אנחנו מצאנו פה פרזנטור חדש לסנסיישונל בורגר שיחליף אותי. יאללה, סימנו עוד כתובת, עוד 94 נשארו. חברים, ביקרתי ב-100 בתים שונים בכל רחבי הארץ וחילקתי להם את הסנסיישנל בורגר. היה לי תענוג ואנחנו נתראה בסגר הבא.